תיבת נוח. הסיפור הזה מקורו בישראל. לפני מיליוני שנים, זמן מה לאחר שהביא אלוהים את האדם אל כדור הארץ, שלטו החמדנות והתאווה בחייהם של האנשים. בכל מקום היו מריבות, גנבות ורציחות. אלוהים התחרט על כך שיצר בני אנוש כאלה. לכן בחר אלוהים את נוח הצדיק כדי להתגלות בפניו. מה? סוף העולם קרב, נוח? מי לעזאזל הולך להשמיד אותו? אלוהים, הוא כועס מאוד עלינו. אלוהים? אלוהים הולך להשמיד אותנו. אנשים, הקשיבו לי בבקשה. אולי עוד תוכלו להינצל. אנא, חזרו בתשובה בלבכם והפסיקו את מעשה הרשע. לא עוד לשקר, לא עוד לגנוב או להרוג. אל תרגיזו את האלוהים. לא, אל תרגיזו אותו. לא לשקר יותר אמרת? לא לגנוב יותר אמרת? לא להרוג? הפסק להפל בנו. הסתלק מכאן תכף ומיד. עכשיו, תכף ומיד. נכון, הבל הבלים, הכל הבל. בבקשה, בבקשה, אתם חייבים להאמין לי. נוח ומשפחתו נדדו מעיר לעיר. אבל לכל עיר שאליה הגיע נוח, אף אחד לא האמין לו. וככל שהזמן עבר, האנשים שכחו ממנו. ואז, יום אחד, עוד יום יפה, מה? מה לעזאזל קורה כאן? מה זה? מה זה? מה זה צריך להיות? מה זה הדבר הזה? מה זה? העיר כוסתה בעלתה בגלל התיבה. נוח בנה את התיבה כדי להציל את משפחתו ואת כל החיות בעולם. מוזר שהוא בונה תיבה במרכז היבשת. מעניין איך הוא יביא אותה לים. כמה ברגים בראש שלו השתחררו זה ברור. אתה צודק. שקט! אתם שומעים משהו? מעולם לא שמעתי את הצלילים האלה. מה זה? מה? הצלילים משכו את החיות, והן הסתדרו זוגות זוגות.
היונים הולכים ומתאבים. הגיע הזמן לסגור את הדלת. רגע אחד, משהו מטריד אותי. שכחנו אתכם הנמלים. קדימה, לסגור את הדלת. הסערה שיצר אלוהים הייתה קשה ומפחידה. אחרי 40 יום ו40 לילה שכחה הסערה, אך כל כדור הארץ היה מכוסה במים. התיבה המשיכה בדרכה עוד 150 יום, עד שלבסוף המים החלו לרדת. נוח שלח עורבים כדי לבדוק מה קורה בחוץ. אבל העורבים לא מצאו דבר. לא נשאר עוד הרבה מזון לנוסעי התיבה. אני מצטער, אבל תצטרכו להסתפק בזה להיום. כשהפציע השחר, לא היה לתרנגולים הכוח לקרקר. הרעב הכניע אותם. מתוך תקווה שהיונים תמצאנה משהו, שלח אותן נוח לחופשי. אבל האי שמצאו היונים לא היה מתאים לחיות לחיות בו. לבסוף, לאחר כמה ימים, לא נשאר אפילו פירור לרפואה בתיבה. נוח, כמעשה נואש אחרון, שלח שוב את היונים. כל באי התיבה חיכו מה שהיה נדמה לי זמן רב מאוד לשובן של היונים. תראו שם! היונים חזרו, והן הביאו איתן את האור. עלי הזית שהביאו היונים הייתה ההוכחה שיש יבשה בקרבת מקום המתאימה לחיות לחיות בה. איזה יופי! ניצלנו! כולם ניצלנו! עשינו זאת. תודה אלוהים, אלוהים יקר, שמע את ההבטחה שלנו. מעתה נחיה בשלום ולעולם לא נרגיז אותך שוב. זוהי חובתנו, ואנחנו נחיה על פי חוקיה. על פי חוקי האלוהים והטבע.
ובגלל זה ניצלו כולם. נוח שחרר את החיות ליבשה החדשה. וכך, אנו כולנו, החיים כיום, הם הצאצאים של נוח ומשפחתו.